שלום וברכה. אומרים חז"ל, גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה. מסופר על אחד מגדולי הדורות שבא לבקר פעם איזשהו עשיר בביתו, והעשיר כאשר הוא ראה אותו זינק אל תוך הארון. הרב שראה לפתע את הארון קצת זז ואיזשהו זוג עיניים מציץ מאחורי הדלת, אמר בהלצה, נאמר שגדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. כעת אני גם מבין מדוע. התורה מספרת לנו שמשה רבינו, כאשר התגלה אליו הקדוש ברוך הוא בסנה, הוא הסתיר את פניו. משה רבינו ירא להביט אל האלוקים, ולכן הסתיר את פניו. זה בקבלת פני השכינה. ואילו כעת, אמר הרב בחיוך, כאשר האורח מגיע, מכניסים את כל הגוף ומסתירים אותו. אבל המצווה הזאת היא מצווה מאוד מאוד גדולה, להכניס אורחים. בפשטות, הכנסת אורחים, פירושו של דבר, לקרוא לאדם לבית, לתת לו משהו לאכול או משהו לשתות. אבל הכנסת אורחים הזאת היא דבר שיכולה להיות דבר של יום ביומו. הרבה פעמים עם מחשבה על השני, אנחנו נגלה שהוא צריך עוד משהו, צריך שנכניס אותו. זה יכול להיות גם באמת בפן המעשי, בלתת לו משהו לטעום, לשתות או לאכול. זה יכול להיות לתת לו טרמפ, גם אם לא נוח לנו שכעת מישהו יושב ברכב. וזה יכול להיות גם להכניס אותו לתוך הלב. להבין שהוא זקוק למילה טובה. להבין שהוא זקוק ליחס. לשמוע אותו. זוהי הכנסת אורחים, כן. היהודי עבר משהו. הוא מגיע מהבית קצת כועס, קצת עצבני, קצת שמח. הוא רוצה להוציא את הדברים, הוא רוצה להגיד. ואנחנו שומעים אותו. אנחנו מכניסים אותו לתוך הלב. עשינו הכנסת אורחים. גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני השכינה. אתה יכול, את יכולה, בכל יום לקבל אורחים. תקבלו על עצמכם כקבלה אמיתית, שלא יהיה יום שיעבור בלי שתקבלו אורח או שתיים. בהצלחה.